מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו עם ספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה, באולפן גיורא אנטמן. אהלן גיורא, ערב טוב. ערב טוב, ערב מצוין. ערב טוב לך. חג שמח. אה, נכון, ל"ג בעומר. אבל זה לא, אין מדורות. לא חשוב, העיקר הכוונה. ערב טוב לך, ניסן כנס. אתה עושה את המדורות. אתמול ניסן כנס אמר פה, אמר לי, שאלי דוקורסקי, ראש עיריית קריית ביאליק, החליט, נכון, שאין יותר... אין מדורות. כמה הוא צודק. כמה הוא צודק. היום כולם הלכו עם זה. והיום בחיפה, כולם, בואו נעתיק. תראה, במיוחד חיפה, שאנחנו זוכרים כמה העיר הזאת סבלה משריפות, וקשה מאוד לכבות שריפות שמתחילות פה, אז בואו לא נתחיל אותם, בטח לא במזג אוויר כזה. טוב, אנחנו נעשה כמה שריפות הערב, אבל מקומות, מיד נעשה, תבינו כמה שריפות יהיו כאן הערב. בספורט, בספורט. אווירה מעל ההפקה בביצוע הטכניקן באולפני רדיו חיפה, תוכנית משודרת באמצעות דף הפייסבוק 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, הטרנד ואפליקציה של רדיו חיפה 107.5, לחצו על לשונית הספורט ותיכנסו ותוכלו להזין לתוכנית, וכמובן בכל קבוצות דפי הפייסבוק של קבוצות האוהדים הגדולות של מכבי חיפה, ביתר ירושלים, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, הפועל חיפה, ניסן, לא יעזור לך, יש להם קהל, מכבי נתניה, ועוד ועוד. אבל אנחנו עוד מעט נעסוק כאן, יעקב בוזגלו כבר לא רחק למכבי חיפה, וראיתי כותרת בוואלה ספורט, אם רצו להחתים, נכון, אם אני לא טועה? אני מבין שזו לא יריית הפתיחה של המסע ומתן, ובסדר גמור, יעקב בוזגלו הוא מומחה בזה, הוא יודע לשווק את הבן שלו טוב, הוא יודע, הוא סוכן מצוין. אני חושב שהקלפים כרגע לא... הם לא בידיים שלו, של מאור ויעקב לדעתי. לא רק זה, גם כשמשחקים קלפים, צריך להחזיק קלפים ביד. בדיוק, כרגע, הוא לא, כרגע בסיטואציה הזאת הוא לא בעמדת כוח. אני מניח שאם מכבי חיפה רוצים אותו, זה צריך להיות בטח בחוזה מותנה, כמו שהיה ב... מה אתם אומרים, אוהדי מכבי חיפה? אתם אומרים, מכבי חיפה צריכה להחתים את מאור בוזגלו בחוזה מותנה, אני חושב... או לוותר. אני, אם בחוזה מותנה, אני בעד, איך אגב. אני חושב אני שצריך בעד. לתת זה לו... זה מה שיהיה. צריך לתת לו את ההזדמנות לחזור. סך הכל לקחו אותו בידיעה ברורה שיש לו פציעה, הוא כביכול להשתקם, זה לא עזר. צריך לתת לו את ההזדמנות הנוספת. יש תקדימים אגב ואת המתווה איך לעשות. יש תקדימים אגב גם בכדורגל האירופאי ברמות הכי גבוהות לשחקנים שנפצעו גם פעמיים בצולבת וחזרו. אבל חגי בלש הקוטש מכבי חיפה הוציאה, אומר 160 אלף דולר, לא יודע מאיפה הסכום, על השיקום והניתוח שלו, אז בטח שהם רוצים 70-80 אלף דולר, שזה גם לא מעט כסף. זה המון, אבל המספרים לא קשורים. נתנו גיבוי מלא. אני לא רוצה להיות הדובר שלו, אבל ינקלה שחר הוא ג'נטלמן אמיתי, וזה לא קשור עם אור בוזגלו, שיחק אצלו שני משחקים ושוב נפצע, והניתוח מלפני זה לא היה טוב, כל עוד הוא קשור, והיה קשור למכבי חיפה, אין כאלה שחר, הוא אצילי בקטע הזה. אנחנו נעסוק כאן גם בשריפה אחרת, ההתאחדות לכדורגל מבקש מהמשטרה לחקור את הופעת הספסרות למשחק הגמר. שמע, הולך להיות שם סיפור בטדי, לדעתי. יהיה הרבה יותר קהל של ביתר ירושלים, בזה אין ספק, אבל הם ישבו גם ביצים של אוהדי הפועל חיפה, ומשם הסיפור החם, מיד איתנו כאן נועם רגב, דובר הפועל חיפה. אנחנו מדברים על גמר ראשון אי פעם לביתר ירושלים בעיר שלהם, מעולם זה לא קרה. מה זה בעיר שלהם? בשלהם? בירתנו, אחת והיחידה לעולם ועד. מה זה בעיר שלהם? ביתר ירושלים שלנו. זה עיר הבירה, זה נכון, אבל עדיין... מי כמו חניסה ששירת בירושלים... הוא התכוון להגיד משחק הבית. משחק בית ראשון של ביתר ירושלים בגמר אין כמו ניסן שמכיר את ירושלים, דרך אגב, ניסן מכיר את ירושלים, תדע לך. כל הפרוסדורים וכל המקומות. כל המקומות הוא מכיר שם. נכון. כולל העיר... לחשוף או... אפשר. איש מגב. עכשיו, ניסן, אל תסתכל עליו ככה. נציג בעלים, אבל מגבניק. כן, מגבניק, הוא היה בירושלים, הוא מכיר הכל. אמת? נכון? נכון. אבל מהצד... אדם, כשאתה מגיע לשם, אומרים לך, אהלן, אהלן. מהצד הפחות נעים. אבל אנחנו מיד נפתח עם הפועל חיפה, גם עם ביתר ירושלים, בהמשך נעסוק גם במכבי חיפה, בחמש וחצי יהיו אותנו כאן דורון בנדור וזי ארמלי, ואנחנו גם נהיה כאן עם היום מנהל קבוצות דפי פייסבוק גדולות של מכבי חיפה, של אוהדי מכבי חיפה, מה הם חושבים, כי גם הולכים להשאיר פה כנראה את קלאוס. אני לא מאמין. דורון בנדור פרסם שיש לו להיפטר ממנו. אני לא, אז מה אם אפשר? אי אפשר. היינו פה בעונה שעברה. זה חתונה קתולית. חברים, רק לזכור שבמסיבת העיתונאים... ונעסוק באיתן טיבי כמובן, בהשעיה של מכבי תל אביב. שמנהל המקצועי התייחס לעונה הבאה, הוא אמר שלא יהיו הרבה שינויים, אפילו שינויים מינוריים,
אתם זוכרים? גיורא, אני חושב שהוא גם לא מאמין לעצמו במה שהוא אמר. כנראה שבאותו יום הוא לקח את הכדור הלא נכון שהוא אמר את זה. אז מבחן התוצאה. כי אם כן, אם הוא עדיין טוען ש-80% מהסגל צריך להישאר, אז כנראה שאנחנו לא מדברים על אותו ענף, לא מדברים על אותה קבוצה שראינו פה השנה. סנטה קלאוס. מאור בית גיובר, גם אל תחכה מאור בחמש וחצי, תקבל כל מה שאתה רוצה. בעונה שעברה היינו כאן ודיברנו. רגע, בוא נעים נועם רגב, סליחה רגע, בוא. בבקשה. עם השריפה בהפועל חיפה, עם הכרטיסים לגמר הגביע. בבקשה. ערב טוב לך נועם רגב, דובר הפועל חיפה. ערב טוב. באולפן גיורא אנטמן האגדי, ניסן קניאס, שמעניק להפועל חיפה הרבה מאוד חיבה, רוכש להפועל חיפה חיבה גדולה. מה קורה עם הכרטיסים? מה קורה עם כל הכרטיסים? אבל אנחנו מבינים שהתאחדות לכדורגל פונה ומבקשת מהמשטרה לבדוק מה שקורה שם סביב הספסרים. כן, קודם כל טוב מאוד שההתאחדות עושה. אנחנו רוצים להזכיר שמי שמארגן את המשחק זאת ההתאחדות לכדורגל, שהיא פועלת על פי הנחיות המשטרה, והיא מנחיתה את ההנחיות המשטרה על הקבוצות. זאת גם הסיבה שאוהדי הקבוצה יישבו ביציע הדרומי והדרום הערבי ולא במזרחי או במערבי, כי אלה הנחיות המשטרה שהן נמסרו להתאחדות לכדורגל שהנחיתה על שתי הקבוצות, כמו שהנחיתה על ביתר ירושלים, איסור הכנסת אביזרי עידוד ליציע המזרחי, כל מיני הנחתות שהם מארגנים את המשחק, ולנו אין הרבה מה לעשות בעניין הזה. קודם כל אנחנו באמת מקווים, כדי למנוע הסתננות של אוהדי ביתר ירושלים, שלא אף, מה שנקרא, אף אוהד צהוב לא ייכנס לגוש האדום המעודד של הרבבת אוהדים שלנו לפחות, כדי למנוע צרות שאנחנו מוותרים עליהם. שמע, אתה יודע מה הדרך? גיורא, אתה מכיר את אוהדי בית"ר? אתה יודע מה הדרך שצריכים לעשות? מה? אוהדי הפועל חיפה מגיעים בחולצה אדומה, זה מה שיקרה. ומי שלא מגיע עם חולצה אדומה לא יכול להיכנס ליציע של הפועל חיפה. אני מכיר גם אוהדי ביתר ירושלים שהם מוכנים להיכנס ליציע עם חולצה אדומה ולהוריד אותה איך שהם נכנסים. אבל זה מה שילך שם. אז הוא יוצא מהיציע. הוא יוצא מהיציע. להישאר עם אדום כל המשחק. רגע, נועם, זה מה שהולכים לעשות? רק מי שיגיע עם חולצה אדומה יוכל להיכנס ליציע של הפועל חיפה? אני לא יודע, כמובן, קודם כל יש קרטיל. מה יעשו עדי בטש קנו את המנויים למשחקי הפועל חיפה? מה, הם יכולים לבוא עם חולצה אדומה ולאחר? אנחנו מזמינים אותם לבוא ולעודד את הקבוצה. אני בטוח שבמשחק נגד באר שבע, או אם הוא יקבע עוד משהו, אז הם בטוח שיכולים לבוא ולעודד. זה משחק שהוא יתקיים, אגב, שבוע לאחר גמר הגביע. מחזור אחד לפני הסיום. לא, המשטרה יש לה את הדרכים שלה, למעשה היא הוסבר לנו שכל המתחם הדרומי הוא בעצם מתחם שאפשר לבודד אותו בצורה מוחלטת. יש שם כמו מין, מה שנקרא, אמבטיה, מתחם כזה שגם אוטובוסים יוכלו להגיע לשם. אנחנו נעביר רשימה מסודרת של אוטובוסים, זה מרחק של 7 דקות הליכה מהרכבת. כמו שאתם יודעים, המועדון יחד עם עיריית חיפה ורדיו חיפה מארגנים רכבת של שתיקח איתה כ-1,000 אוהדים מהקריות ומחיפה. כמה קהל צפוי להגיע של הפועל חיפה? לפי הנתונים שלנו, 11,000 צופים. אוהדי הפועל חיפה או משולבים עם אוהדי ביתר ירושלים? אוהדי הפועל חיפה, אני מאמין שאוהדי ביתר ירושלים. איפה הם? אתה יודע, אני שואל את עצמי נגד מכבי תל אביב השבוע, יהיו 4,000. איך פתאום 11,000? גדי, תבין, יש. תראה גם ביתר ירושלים במהלך העונה, לא מוכרים כל כך הרבה כרטיסים לטדי. מה, אבל לא כזה פער ענק שפה 4,000 ו-11,000? יש עדיין כרטיסים לקנייה? גמר גביע זה הפועל חיפה? אין כלום. סולד אאוט. למעשה אנחנו קיבלנו כמות נוספת של כ-250 כרטיסים אחרי לחץ כבד על ההתאחדות, שגם ההתאחדות לא עמדה בהתחייבות שלה, ואם אתם רוצים אפשר גם על זה לדבר. דבר, הנה, בבקשה, דבר על זה. אז מתוך ה-250 האלה, כ-150 כרטיסים אנחנו הוצאנו להגרלה בין האוהדים. ארגון האוהדים הנהדר שלנו הגריל, נרשמו אליו כ-600 אוהדים, מבין 600 אוהדים הגרילו הארגון, אם אני לא טועה, כ-140 כרטיסים, שכבר הייתי היום בקופה. כל הכרטיסים האלה כמובן כבר שולמו, הגיעו ליעדם. בישיבה שהייתה בהתאחדות הכדורגל, אחרי שאנחנו ראינו את המיקומים של הקהל שלנו לא בהגרלה, אלא בעקבות הנחיית משטרה שגם פירטתי מקודם, נאמר לנו שמדובר על כמות של 10,000 צופים. המנכ״ל אורן, בטדי יש 32,000 מקומות ישיבה, רק שיקחו את זה בחשבון. אבל זה אני רוצה לדבר, כלומר למעלה מ-20,000, כ-20,000 אוהדי ביתר ירושלים. רגע, תנו לי רק להשלים את המשפט. עמדנו על כך, עמדנו על כך שהכמות תגדל. משה אגייב, סמנכ"ל התשתיות בהתאחדות לכדורגל, שאגב חזר ישר מהישר מטדי לישיבה הזאת, אמר אין בעיה, אפשר לקבל
12,000 צופים, ביקשנו שיראה לנו במפת האצטדיון איפה אפשר לקבל אותם, אמרנו יש ביקוש גדול של כרטיסים, לא טעינו, 12,000 כרטיסים, למעשה בפועל קיבלנו... הגיע הזמן ש... רגע, אז הנה אופיר סער, וואלה ספורט, אתה תראה בית"ר ירושלים, אופיר, אהלן, ערב טוב, אופיר. אהלן, ערב טוב. אז איתנו כאן באולפן גיורא אלטמן, ניסן קנאס, נועם רגב, דובר הפועל חיפה בקו השני, בירושלים, הם צפים למעלה מ-20,000 אוהדי בית"ר, וכמה ימים ישבו ביציאה המשותף עם אוהדי הפועל חיפה? אני באמת, אם הייתי צריך להאריך... אני חושב שבסוף המשטרה פשוט תיתן לאנשים להיכנס ליציאים עם כרטיסים, עם כרטיסים ליציאה הדרומי, ייכנסו ליציאה המערבי. אוהדי ביתר ירושלים ישבו עם אוהדי הפועל חיפה? אני לא חושב, אני חושב שכולם ינסו להיכנס פשוט ליציאים אחרים. אבל יהיה צפיפות. איך יעשו את זה? קודם כל עשו את זה בעבר, עשו את זה בעבר. גם המשטרה לא תקפיד שרק בעל כרטיס ל... מה, זה בלגן יהיה שם? היו משחקים כאלה בעבר. אני חושב שהמשטרה תנסה, אני חושב שהמשטרה לא תחשב תתחיל להתעסק בזה ותעשה הפרדה ביציאה הדרומי, ולכן אני מניח שיתנו לאוהדים להיכנס עם כרטיסים ליציאה. אני חושב... אומר, הגיע הזמן שגדי, גם אתה יכול להגיד לחבר של חביבי, כן. הגיע הזמן שבמדינת ישראל יהיה אצטדיון לאומי. חבר שהוא גם אתה, בעד, אז מה אתה משחק אותו עכשיו? הגיע הזמן שמי ששומע את זה פה שלך. מה... כן, אני בעדו, כן, מודה. גם אני. כן. מי ששומע את זה מאלו שמנהלים את המדינה הזאת, מדינת ישראל ראויה לאצטדיון לאומי, וזה לא אצטדיון טדי ולא אצטדיון סמי עופר. צריך לבנות פה אצטדיון עם 60,000 צופים. עדיין, דרך אגב, אצטדיון רמת גן עומד על תילו, אבל הוא נראה מכוער, הוא מגיע, הוא לא מתאים לימינו, הוא איבד, אה? זה אף פעם לא היה חוויה צפייה שם, זה לא מתאים לימינו. כן, נועם רגב רואה מצביע יפה בקו השני, כן, נועם? אני מצטרף לדברים של ניסן, אני יודע, אני שמעתי כל מיני הודעות של עיריית ירושלים שעשו שיפוצים באצטדיון טדי ויעמידו בסטנדרטים הכי גבוהים, אתה יודע, אני שומע את זה ואני פשוט צוחק. אנחנו במשך שבועיים בקשר עם אנשי התאחדות כדי לדאוג לאוהדים שלנו נכים שרתוקים לכיסאות גלגלים, להקצות להם מקומות לשבת. בהתחלה דובר שהם ישבו על הדשא ביציאה הדרומי, כמו שפעם, אם אתה זוכר, בקריית אליעזר, כן. יושבים, ווא, והכשירו נכון. להם איזה מקום מאולתר שגם ככה זה עד 20 מקומות. אתם רואים את גמר גביע האנגלי משוחק באנפילד או באולטראפורד? ניסן, תן לי רגע להשלים. מה שאני אומר, למשל את הדוגמה הזאת של, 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 של ציבור אוהדים שיש להם בעיות של נגישות, איכשהו ההתאחדות, היא נפטרה להם איזה מקום, אפילו אין מקומות לנכים שיש עליו בצורה פנטסטית בסמי עופר, חדר הלבשה ברמה ירודה, אני לא יודע על מה עיריית ירושלים מדבר, זה בטח לא אצטדיון לאומי, ירושלים היא בירת לישראל, צריך להיות גמר אגב. נתנאל טל כותב, טדי זה אצטדיון לאומי בירושלים, וכך צריך להיות. אין בעיה שיבנו את האצטדיון, אין בעיה שיבנו אצטדיון לאומי בירושלים, אין לי בעיה, אבל לא, זה לא טדי. זה צריך להיות משהו אחר, צריך להיות מתקן מפואר עם 60,000 צופים, שאם פעם תהיה לנו נבחרת טובה, שנוכל לשחק עם קהל גדול. אני אשאל אותך, וגמר גביע צריך... אבל גיורא, אבל גיורא, כותבים פה עדי ביתר ירושלים שהם ילכו לחגוג, הם יצאו מהיציעים של הפועל חיפה שהם ישבו שם ויחגגו בכיכר ספרא. אגב, זה... גדי, אתה יודע מתי בנו את... בספרד כל שנה בוחרים את הגמר במקום אחר, אבל הייצא... זה 20 שנה, לא? מה הייצאנו הלאומי? 92. אם אני לא טועה, גיורא אלטמן היה שוער בית"ר ירושלים, בעונה 92, העונה הראשונה בטדי. תקן אותי אם אני טועה, גיורא. לגמרי לא. למדתי 92. חנכנו את האצטדיון. חנכנו את האצטדיון לפני 26 שנה, האצטדיון מיושן, לא מתאים, חדרי הלבשה ברמה, עם ריח של ביוב, אני אומר לך, בתור מי שביקר שם לא פעם ולא פעם, זה לא אצטדיון ראוי, אבל גם דרכי הגישה באמת לא משהו. חניות אין. אופיר סער, מכינים בהפועל חיפה את כל התירוצים. תשמע, במה איזה תירוצים יש לביתר? מה זה לביתר ירושלים? לא יודע. יש להם משחק בשבת, 4 ימים לפני, אבל משחק... משטח הדשא, פנטסטי. דרך אגב, אבל זה משחק, גיורא אלטמן. אם ביתר תפסיד חס וחלילה לבאר שבע... אין קשר. אתה לא חושב ש... אין קשר. לא? אין. מכבי חיפה הפסידה 6-0. אני אגיד לך יותר מזה, אם ביתר תפסיד לבאר שבע... לא, מה זה משנה? אז הם באים אחרת לגמר גביע מאשר הם מנצחת. כי נשאר להם רק את הגביע, ויודעים לייצר שם אנרגיה חד פעמית. זה אני יכול להגיד. מה עם האנרגיות שם באמת עם אלי אוחנה? סליחה, ניסן. קודם כל, האנרגיות של ביתר רק אלה שבת. באמת, יש להם משחק עונה, יש לה... ביתר ירושלים מנסף, מחר היא תדע עם יעקב סילבסטר כשיר למשחק. אתה יודע, אחרי משחק הזה, אתה גם, לפעמים יש לך גם מצבת פצועים גדולה יותר. אז אני חושב שביתר באמת לא מסתכלת על הגעה. אני יכול להגיד, אני יכול להגיד מילה בעניין הזה, שבסתר ליבם, אם כל אחד היו שואלים אותו מה הם מעדיפים, את הליגה במשחק הקרוב, או את הגביע המדינה, כולם היו רוצים את הגביע
במשחק אחרי ההפסד לנתניה בוודאות. אם היית אומר לפני אולי... בסתר ליבם, גביע יותר כרגע חשוב מהליגה. יותר קל גם לתפוס אותו מאשר הליגה. ללא ספק, היו קונים עכשיו גביע ולסיים מקום שני. נכון. נועם, יש לחץ בפול חיפה, אולי יכול להיות מצב, חס וחיים חדש לפול חיפה, אפילו אין אירופה. יש זכות, אבל אני חייב להגיד משהו, לפני הגביע יש לנו גזמת גביע ראשון שהוא... נגד בני יהודה. משחק שמאוד מאוד חשוב. מכבי נתניה צמצמה את הפער מקום החמישי. מתי המשחק? באיזה שעה? ביום שבת? המשחק בשבת בשש, אנחנו ב... איפה עדי הפועל חיפה? תבוא במוניתכם, במוניכם. משחק סופר דופר חשוב לפועל חיפה. תנו לי משפט, רגע, תנו לי משפט. הוזל עוד משנייה כרטיסים באופן חד פעמי במשחקי הפלייאוף הם 80-40 למשחק הזה. החזרנו את המחיר ל-50 שקלים, שזה המחיר שאנחנו לוקחים במהלך כל העונה. יפה, נועם. אתמנו בתי ספר, עמותות, וזה קריאה גדולה מאוד. נועם, אני אגיד לך... צו 8 לא עדי הפועל חיפה לבוא בשבת, בשעה 6, למשחק מול בני יהודה. נועם, אני יכול לספר לך... גיסה גם מצטרף לקריאה הזאת תכף. שיש בהפועל חיפה כאלה שיגידו שאם תבטיח להם את אירופה, על חשבון הגביע, קונים. אני לא בטוח, גיורא. על הסיכון בגביע. גיורא, אני רוצה להבין. לכן הפועל חיפה לדעתי ביום, במשחק הקרוב, צריכה לנצח, חייבת לנצח, בשביל להרוויח את האירופה, ולא לחשוב על גביע המדינה. הפועל חיפה היא לא מדורגת. יהיה לה קשה מאוד להגיע לליגה האירופית. זה כמעט משימה בלתי אפשרית לנצח את הגביע ולזכות בה פעם, ואני לא יודע מתי עשו את הנוסטלגיה. בכלל לא. למה? להפך, אני אומר שהגביע בהישג יד, וליגה האירופית, סיכוי... אתה מקנה. תראה בני יהודה, אני רואה את הקינה. אם הפועל חיפה, הפועל חיפה חייבת לנצח בשבת. אם הם לא מנצחים בשבת, הם בסכנה לא להיות במקום הזה. הפועל חיפה עלה להיות בלי גביע, בלי אירופה. ואז זה יהיה מכה. מכה. זה נכון. לכן הם צריכים לנצח את היום שבת, וזה בעצם הגמר האמיתי. אבל גם ביתר יכולה לקבל מכה בשבוע הזה. והמשחק הגביע זה בונוס. אופיר, גם ביתר בלחץ. שמע, יכולה להפסיד לבאר שבע, להפסיד לה נכון, אגב, אני לא יודע מי שתכנן את הלוח משחקים, אבל ביתר והפועל חיפה בחודש מאי, שזה כבר שחקנים סחוטים, סוף עונה, לעשות רביעי, שבת, שלישי, עשו פה לוח משחקים שממש יקשה עליהן מאוד, אחרי הגמר גביע, ביתר ירושלים, גם אם תנצחת באר שבע, במידה ואם תמצמת, אז אחרי הפועל חיפה ברביעי יש לה בשבת את בני יהודה בחוץ. זאת אומרת, ביתר ירושלים יכולה, אני חושב ששתי הקבוצות האלה יכולות לשלם מחיר יקר ב... הפועל חיפה יש את נתניה אחרי זה, זה גם במשחק העונה שלהם. הצפיפות הזאת היא בסוף עונה. זה פה יהיה נכון או שם, בנתניה או כאן? שם אין סיכוי. שישה משחקים ב-21 יום לשתי הקבוצות, פשוט לוח משחקים שהוא לא הגיוני. אבל זה שווה לכולם. אני מכבי חיפה מאוד מוטרדים שהפועל חיפה לא תהיה לא באירופה ולא בגביע, אני רואה את הדאגה על פניו של ניסן, ואני... למה אתה אומר כל הזמן? אני רואה את החיוך שלך, זה החיוך. ממש לא, למה לא? החיוך רציני, גם גיורא רואה את זה, נכון? שאתם רואים... חיוך כזה... זוויתי כזה. אירופה, אתה כאילו אתה אומר שמחר מגיעים לליגת אלופות, שיהיה בהצלחה, מגיע להם, נסו עונה מצוינת. מה יש להגיד? הלוואי והפועל חיפה תהיה באירופה, זה חשוב. למה לא? בשמחה. מגיע להם, אחרי מה שעשו השנה, מגיע להם. ראויים. ממש בשמחה. נועם רגב דובר הפועל חיפה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה לכולם, להתראות. בשבת הכוונה. תודה. ואנחנו איתך אופיר סער, ספר על ההכנות באמת בביתר ירושלים. אוקיי, אז בביתר ירושלים הסימן שאלה היחיד לשבת זה יעקב סילבסטר, שבאמת מחר ינסה להתאמן אחרי שעשרה ימים לא התאמן על דשא, מאז המשחק נגד הפועל חיפה, מאז התיקול עם השוער. וגם במידה והוא יהיה קשיר, הוא לא יפתח בהרכב, כי באמת הוא לא יתאמן, והוא עדיין סובל קצת מרגישות. אחרי המשחק הזה בביתר ירושלים כבר התפנו להפועל חיפה, עדיין יכול להגיד לכם שבביתר כן מאמינים ובאים לנצח, ומאמינים שאפשר אחרי זה לעשות. גליה בר כותבת לי, הלך על ביתר, לא גביע ובטוח שלא אליפות. הלו, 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 גליה, אל תהיי כל כך... אני מצטרף למה שאופיר אומר. בטח רואה את הפועל באר שבע. ניצחון של ביתר נגד באר שבע, הכל פתוח. למה? כי... תבינו, כל קבוצה שהיא אלופה והיא רוצה לשמור על התואר, הקבוצות משחקות... אני רוצה שביתר תהיה אלופה. הקבוצות משחקות נגדה יותר קשוח מאשר לקבוצות אחרות. אני אעשה לכם את זה פשוט. ביתר מנצחת נגד באר שבע, סיטואציה. כן. שבוע אחרי זה, ביתר מנצחת בני יהודה. באר שבע, בטרנר נגד מכבי תל אביב, תיקו, ביתר ירושלים מקום ראשון. זה מה שאני אומר, זה בדיוק המוקד שבאר שבע צריך להסתכל עליו. רק תזכרו שיש גמר גביע באמצע, וזה יתרון לבאר שבע במצב הזה. ברור, לא, אני אומר סיטואציה. כן, כי גם ביתר זוכה, אתה בתור שחקן. מייצרים אנרגיה. אתה הרי יודע את זה, עברת את זה גם כשחקן, גם בצוות המקצועי של מכבי חיפה. איך, אתה יודע. אני אגיד לך, כשאתם מדברים על 21 יום, שישה משחקים,
יש מצב ששחקנים מגייסים את כל הכוחות שלהם, את הרזרבות אפילו, כל אחד רוצה להיות שותף לרגעים האלה, ואף אחד לא, וכל אחד מתגבר על פציעה, אפילו לא מספר שהוא פצוע, זה חודש שבסופו של דבר כל אחד לוקח אותו לכל חייו, ובייחוד אם זוכים בתוך אותו חודש, בגביע או באליפות, גר הזה מקצוענות גם. אין זיכרון יותר טוב מזה. מה יגידו ריאל מדריד ובאיירן מינכן שמשחקים בליגות קשוחות ובאמצע השבוע משחקים בינם לבין עצמם בליגת האלופות? זה נשאיר לסוף התוכנית. תגיד לי בבקשה, אופיר. אגב, חשוב להגיד שלביתר יש שחקנים שחזרו מפציעות והיא תצטרך להשתמש בהם בשחקנים טובים, שזה אייסטר, ז'ורג'יניו, דוד קלטינס, שיוכלו לתת לה דקות, לתת לחלק מהשחקנים קצת מנוחה. תצטרך להשתמש בכולם, זה לא יעשה. אני חושב שאחת הטעויות שלה, שהיא לא עשתה את זה גם בנתניה, ששחקנים כבר נפלו מהרגליים ובטח המשיכה עם אותם 11 לא רעננה בזמן. אני יכול לספר רק לומר לתילה אדירי, מאזינה שלנו, אומרת לי, אל תזלזל בבקשה בבאר שבע. תילה, אני יודע שאת מאזינה קבועה שלנו, אין סיכוי. רק באר שבע אליפות, תפנימו, אבל אני אוהד ביתר, מה את רוצה? אני רוצה שביתר... אופיר, דבר אחד אני רוצה לסבר את אוזניכם. בחודש כזה, ידוע שיש כאלה שלוקחים דברים שמשפרים ועוזרים להתאוששות שלהם, ואני בטוח שצריכים לתת על זה את הדעת ולשים לב, יש בדיקות לדבר הזה. תחזור שני. ובחודש הקרוב, אני חושב מאשר צדק בטח אנשים מזרים, לא? היו גם לפני זה, ובחודש הקרוב יעשו בדיקות, אין לי ספק, בייחוד אחרי אותו סיפור, כדי לוודא שאף אחד לא טועה פה מהחוקים. ואפרופו גיורנטמן, אופיר, ביתר ירושלים מחפשת שוער מחליף לעונה הבאה, אחרי תצוגת הנפל של השוער, ולא בפעם הראשונה. קודם כל היא גם מחפשת שוער ראשון. אוקיי, לא בטוח שקליימן יישאר. בוריס קליימן גם, דודו דן מדבר על זה שהוא יצא לחול בקיץ, למרות שתהיה לו קשה מאוד, אין לו גם דרכון אירופי, אז זה לא, אני לא רואה את זה יוצא לפועל. בוריס קליימן ישמח להישאר בביתר, במידה והוא יישאר, אז סתיו שושן יצא להשאלה, אפילו ליגה לאומית, ובאמת ירצו להביא שוער שני יותר מנוסה. אני חושב שלמרות העונה הטובה בביתר יהיו לפחות 3-4 שינויים בסגל בעונה הבאה. כן. משמעותיים, לא רק שחקני סגל. לא רק מכבי חיפה, קראנו על... לא היו שינויים בכלל, רק כ-80% נשארים בביתר. על הבלם הספרדי של קוויאר, שצמור להגיע מקירת שמונה. לביתר יש אפשרות עוד עד סוף השבוע לתת תשובה לגבי קוויאר. קוויאר. התנאים מסוכמים. אם הוא יבוא, כרגע ביתר עם 6 זרים חתומים, אז המשמעות שאחד צריך להיות משוחרר. כרגע, אם היית שואל אותי, זה היה אמור להיות ז'ורג'יני או מרסל אייסטר, אחד מהשניים. מה שאומר ששוער בכל מקרה יהיה ישראלי. ישראלי, כן. יש לי רעיון. שיחזירו את אריאל הרוש. הוא לא יכול... למכבי חיפה יכול להציע להם שני שוערים. אלי תביב ואריאל, סתם בכוונה, אלי תביב ואריאל. לא, אבל יש לי הצעה בשבילם. או שיקחו את עומרי גלאזר, או את אוהד לויטה. את גלאזר הם יכולים לקחת, אין בעיה. שוער מחליף. שוער מחליף. אתה צריך שוער במכבי חיפה? שוער מחליף. לא, לא. גלאזר רק מחליף בביתר. אני צריך שוער שאפשר להמשיך ולרוץ, ואי אפשר איתו בינתיים. יש בעיה, אין היום שוער ישראלי שאתה יכול באמת לסמוך עליו. אתה יכול לבוא להגיד, אוקיי, נרוץ איתו. באמת, אין. אם אתה עולה, אתה רואה, אנחנו רואים אם יש פה קצת, יש את זובס קצת, זה בדרך כלל זרים שאתה יכול. זובס ושטקוס, כן, הם הזרים השוערים הטובים בישראל. אתה באמת יכול לסמוך עליהם. אופיר. אתה יודע מה, חיימוב בבאר שבע עושה עונה מצוינת, וזהו, אין יותר מדי. אבל גם אותו, אני מבין שבאר שבע גם כשקלה בשלב חיפשה למעשה שוער אחר, שוער זר. כי כשאתה משחק באירופה, יש בעיה עם הגובה של חיימוב. אני לא בטוח שזה עוד לא על הפרק. נכון? זובס, זובס. אופיר סער, וואלה ספורט, תודה רבה יקירי, שיהיה לך ערב טוב. הפסקה קצרה דקה, ומיד לאחריה נעסוק במה שקורה במכבי חיפה, זה לא יאמן שם, היום הם הוציאו הודעה. כולי התרגשות, אני חייב להקריא את ההודעה הזאת, רגע, אני חייב לפני, עכשיו או אחרי הפרסומות? עכשיו, רגע, איפה ההודעה הזאת, אני חייב, זה ריגש אותי ההודעה הזאת של מכבי חיפה היום, וגיור, אתה יודע, זה באמת הודעה מרגשת, דודו בזה, רגע, לשאלת רובכם, לאור מבול הדיווחים מהולנד, בדרך כלל אנחנו לא מגיבים, מוצאים עברות בנוגע לכל דעה, בנוגע לפרסומים בהולנד, יש לקחת אותם ברבון מוגבל, מאוד. מה הדיווחים? שהוא הולך לטוונטה. קראתי גם איזה דיווח שאולי הוא ישמש שם כיועץ מקצועי, במקביל לזה שהוא יהיה מאמן. לדעתי יכול להיות מנהל מקצועי שם. אתה יודע, זה כמו שמדווחים. זה היה לך מאמן. מה שהם רוצים שיעשו? שהוא יהיה זה, שזה... תראה, אם המאמן הזה היה משיג איזשהו הישג אדיר והצלחה, כמו שהיה פה פאולו סוזה או דה בוס במכבי תל אביב, או פאקו אסטרן, אז הייתי נלחם עליו. אומרים לי שדורון בדור, גם זה היה מילוי איתנו אחרי הפרסומות, דקה חוזרים, נבדוק גם מה שקורה שם במכבי חיפה. לא ברור לי מה הולך שם.
ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, אנחנו בספורט ברשת בשידור חי, באולפן גיורא אנטמן וניסן קניאס, והיום גם התבשרנו, דורון בן דור פרסם בוואן, שיכול להיות שקלאוס יישאר פה, כי מכבי חיפה נתקעה, מה אתה אומר גיורא? ראשית, אם הוא תחת חוזה, והוא תחת חוזה, כן. אז חוזים צריכים לקיים, כן. מכבי חיפה לאורך כל הדרך, ותמיד... אין להם ברירה, חזים. מה שאתה אומר, מה? אבל... כל שחקן גם רוצה לשחק, ואף אחד לא רוצה לקבל את הכסף ולשבת ביציאה, או להיות מנודה, ואני בטוח, כמו שבמקרה עבר, שימצאו את הפתרון גם בשבילו, אם יחליטו ויחשבו שמצוי את זה. לא פה... אני חושב שחייבים להשאיר פה את קאיו ואת קלאוס. בעונה שעברה היו פה זרים כמו, צ'אנס. כמו יולסון, נכון, שעלה סכום עתק למועדון גם בשכר, וגם פתים איזימי שהביאו אותו בינואר. שכחתי ממנו בכלל. חמישה זרים. חמישה זרים ששחררו, הלושי, חלושי, הצליחו להשתחרר מהם. אפילו וליינטה. גם וליינטה. אז מכבי חיפה, אף שחקן מה, לא מה אומרים אצלכם שם בחלונות הגבוהים? אף אחד, זה לא אצלי, אני... לא, אבל מה אתה יודע? אני לא יודע, באמת שאני לא יודע. שומע. לדעתי, זאת תהיה בדיחה. אם 80% מהסגל הישראלי יישאר, כמו שמו הלך אמר, וקלאוס יישאר, ואולי גם קאיו יישאר, ויישאר, אז מה השינוי? זי ארמלי, מה השינוי? זי ארמלי, ערב טוב. ערב טוב. אם כולם יישארו, גם קאיו יישאר, וגם קלאוס יישאר, ו-80% מהישראלים יישארו, אז מה עשינו? הרי אנחנו דברנו על זה בעבר. אבל עכשיו זה כנראה הופך להיות פתאום רציני. לא תחפש השנה הבאה אליפות. לפי מה שאני מבין, לפי מה שאני חושב. מכבי חיפה לא חושבת על אליפות שנה הבאה. היא רוצה לבנות סגל. אני יודע, סגל מצומצם, סגל טוב. שירוץ אולי בעוד שנתיים, שלוש. אין בעיה, זי, אבל צריכה להיות... בונים, סולל בונים. אבל צריכה, בבנייה צריכה להיות דרך. בואו, אתה יודע מה, אין בעיה, אני בעד. בואו נגיד שהולכים על צעירים. מביאים גם שחקני רכב. הביאו גם בתאריק בנאדו לנוער, לחזק את הנוער. סתם ניתן לך דוגמה, מביאים גם ילדים בני 20 או 21 מהליגה. חושב, באמת? אני חושב שאריק בנאדו מצוין. אני מאוד אוהב את אריק, אבל לדעתי זה מוזר שאריק מקבוצות בוגרים עובר לנוער מכבי חיפה, זה באישיות שלו, אבל ביכולות שלו ובנתינה שלו, אריק הוא סמל ודוגמה, בסמל שהוא מייצג, אין כמו אריק היום למחלקת הנוער בכלל, להראות בעצם, להחזיר טיפה את, את הזהות הזו. בנייה זה לא עם קלאוס ועם קאיו. בנייה זה עם ילדים, אין בעיה. ואתה יודע מה, אני גם אפרגן למהלך כזה. בסדר גמור, בוא תלכו על זה, אין בעיה. אז אתה בעד להשאיר את כולם, ולא הלך השנה, ילך בשנה הבאה, הם יתגבשו? בטוח. תשמע, מה שיעשו, אני כבר רואה את השנה הבאה, איך היא תיראה. איך היא תיראה? ישאירו את הסגל הזה, שיביאו עוד כמה שחקני בית. ואני חושב שהם יבנו על זה. עכשיו, תשמע, מאיר בוזגלו עלול לחזור גם לשחק והכל יהיה בהרכב. הוא מנהיג, הוא יכול... הוא יוכל לחזור לשחק אחרי פציעה. אבל מה שאני חושב, בכדי שלא יהיה בלגן אמיתי, שמכבי חיפה תשחרר עכשיו את כולם וצריכה להביא עוד שחקנים, תבנה סגל לפי היכולת של השחקנים. יתפסו עוד שניים, שלושה שחקנים זרים או ישראלים, ישחררו חלק מהשחקנים, ואז אפשר לבנות כמו שצריך. הנה, דורון בן דור מצטרף לנו, וואן, דורון, ערב טוב. אלן, גדי, ערב מצוין. גיורא אנטפפו, ניסן קניאס, זי ארמלי, דורון, נשארת גם את קלאוס במכבי חיפה היום. לא השארתי את קלאוס, אבל יש בעיה גדולה מאוד להיפטר מהחוזה שלו, יש לו 500,000 יורו, ואם להבדיל מקוסטנדינוב, שיש לו קופצים יחסית, כן? בכל זאת שחקן נבחרת בולגריה, כאשר שיהיה לו ביקוש, לקלאוס לא יהיה שום ביקוש. מה לעשות, דורון? מה לעשות? אז להשאיר אותו למרות שהוא לא טוב, בגלל שיש לו שכר, בגלל שיש לו מזכורת? ראשית, אין ברירה. יש ברירה, ועוד איך שיש.
קודם כל הוא תופס משבצת של זר אחר. הוא לא יהיה במצבת הזרים, בואו מקסימום יקפיאו אותו. בסדר, זה מה שיקרה, יקפיאו אותו. הוא לא מתוכנן להישאר פה בשנה הבאה. זה יהיה מקרה יולפסון, הוא יוקפא עד שהוא ימצא בכל זאת קבוצה. ברור, אני לא יודע אם הוא ימצא, אני לא יודע אם הוא ימצא. קלאוס במצב, אמרתי, שונה מאוד. מה שכן, הוא לא יוותר על הכסף שלו, הוא לא יוותר על יורו אחד, לזכותו. 500,000 יורו, אני חושב שרק במכבי חיפה אפשר לשלם לחלוץ שלא קבע שער אחד, אולי קבע שער אחד לכל... אוי, אפשר להשתגע, זה אתה בטח שומע את זה שחלוץ לא קבע שאפילו שער אחד קבע, נדמה נגד ביתר ירושלים, או שניים אפילו, הוא מקבל 500,000 יורו, מה אתה אומר על זה? מדהים. תשמע, מי שעשה את החוזה איתו, מי שנתן לו את הכסף הזה, הוא צריך לסבול את ה... הוא צריך לשלם. שמע, הוא צריך לשלם. זי, במכבי רגילים לשלם, זה בסדר, הם לא מתרגשים, אגב. והם רצו להשוות את החוזה שלו לחוזה שאתה קיבלת בזמנו, שכבשת בספרות. בתקופות אחרות, אורון. אם זי היה משחק היום, הוא לא היה בכדורגל הישראלי. היה מרוויח מיליוני יורו בחול. אין בזה ספק. תוריד 0-1. אין בזה ספק בכלל. ברור, רק שתבינו איפה הבעיה של מכבי חיפה, ויש גם את קאיו, ויש את כל יתר הזרים שמרוויחים. גם קאיו כנראה יישאר, אני מבין. קאיו לא יישאר, ולא קוזדינוב לא יישארו, ועכשיו צריכים לחכות ולראות מה ההחלטה לגבי מבוקה, או דוס, יש לו, חבר'ה, יש פה חוזים מורכבים מאוד, עם הרבה מאוד כסף, לא פשוט לשחרר את כל הזרים. אז אתה יודע שכרגע החתמת את עטן רנן, שלצערי הרב, חבר'ה... מה שהחתימו אותו, הוא לא פוגע. וואו, תקשיב, לא, האמת, כל הזרים... היומל, זה החתימו אותו עד טוב. גם הקאמו שחק לפני שהוא... לא חשוב, 20 דקות פה, 20 דקות שם, זה הבדיחה, שלא נתנו לו לשחק והחתימו אותו. היו לו חצאי משחקים מול מכבי פתח תקווה ששיחקה בחצי אידור, וכל הקבוצות האלה חשבנו וואו, גם אני חשבתי שאני חייב להודות שאמרתי לו, בוא נאמר, הוא פחות גרוע מגרשון וכמובן... נו, אז זה מחתימים? זה, אתה מבין לאיזה מצב הגיעו מכבי חיפה? מי שפחות גרוע מחתימים אותו. תשמע, הסיפור של מכבי חיפה זה כבר כמה שנים, זה לא היום ולא מחר, אנחנו כבר מכירים את כל הסיפורים, מכירים את כל האחוזים, מכירים את השחקנים שמביאים. תשמע, אנחנו התרגלנו כבר, זה בתוך הדם שלנו. אני מילה אחת על הבלם, ברשותכם. מה שצריך לחפש עכשיו, זה לחפש דרך שמכבי חיפה תצא ממנו בצורה מושלמת כלפי הקהל, כלפי עצמה, ובעצם שתחזור להיות קבוצה תמרת. אני מילה על הבלם. מכבי חיפה בזמנו זכתה באליפויות עם בלמים כמו קרופניק. כן, נכון. אבל מי שיחק איתו? מה, מצפרים חולון הוא הגיע, לא? לא, מנתניה. אבל מי שיחק בקישור? כשהוא הגיע, אף אחד לא ספר. הוא הגיע מסכנין, הוא היה עם אלישה גם. אבל מי שיחק בקישור ובהתקפה, גיורא, שהיה באותה קבוצה? זו הבעיה. אז מה אני רוצה להגיד? שכשיש פה בלם שלא נותנים לו יותר מדי קרדיט, הבלם ההולנדי, אבל עדיין הוא יכול למלא את התפקיד שלו בצורה ראויה. איזה תפקיד? הוא בכלל לא מהיר. אתה ראית אותו מול... פעם ראשונה שאנחנו רואים... אז הבלם הנוסף צריך להיות מהיר, ואחד מחפה על השני. אם יש לו איכויות אחרות. השאלה אם חפשי מספיק מהיר כדי למלא את החלל. אם יש לו איכויות אחרות... זי, מה אתה אומר? זי, מה אתה אומר על זה? אני אומר על זה. אולי חפשי, הבלם הכי מהיר בליגה, זה הוכש לנו פה, צועק לנו באוזנייה האווירה. די מהיר, כן, חפשי. הבעיה, אנחנו מחפשים דברים שהם לא קשורים לעניין של מכבי חיפה בעצם. אנחנו, תשמע, מי שחפשי, לא חפשי, כל אחד צריך לבוא, אין, תשמע, צריכים לאהוב את המשחק במכבי חיפה, ואין לנו את זה. אין לנו את זה. צריך להיות יכולת לפני הכל, מה זאת אומרת לאהוב? לאהוב אני מניח שירצו לאהוב, צריכה להיות יכולת. ואם עטן רנן הוא בלם כזה איתי, ששחקנים נוסעים לו שם, אסמאעיל ריאן מפעיל, זה כמו קוזנצוב עם... מה, מי זה היה שם אותו חלוץ? אברג'ל? כן. אני לא זוכר שעבר אותו שם בלי להשים לב אפילו. אז פה הבעיה של מכבי חיפה. תקשיב. דורו, נכון, אבל עדיין כבר במשך שנים שאני מטריע על זה, רק עכשיו נדלקה הנורה במכבי חיפה, אני אומר ששנים לא הביאו פה שחקן גרזן מאז ג'ון קולמה שעזב פה, זלזלו בעמדה הזאת. ג'ון קולמה של ג'קי דן. זלזלו בעמדה הזאת. צחקו עליו, ברגע שתביא שחקן כמו תואם ג'ון אוגו בבאר שבע, או כמו קלאודיו מיר בביתר, אתה תראה שהבלמים משתדרגים. גם דירסאו כזה. או דירסאו כזה, נכון. לא נחזיק אותם מדי. זי ארמלי, יקירי, תודה, שיהיה לך ערב טוב. ערב טוב, להתראות חבר'ה. להתראות. דורון, שיהיה איתנו רגע 30 שניות חסות, ונמשיך אותך עוד 2-3 דקות, ונשחרר אותך, כי גם אתה היום עסוק מעל הראש, עם המדורות, אני מבין. לא, לא, עם הנכד דווקא. עם המדורות, הבנתי, כן. לא, איזה מדורות, לא מדליקים בחיפה. כן.
אתם בשידור חי, וחזרנו לשידור החי. דורון בנדור, אני מבין שמכבי חיפה מוציאה חצי צפירת הרגעה, שהמאמן הטוב ביותר שהיה כאן אי פעם, פרד רוטן, נשאר. כן, פרד רוטן מבחינתם הוא לא הוציא פה הודעה, זה פשוט יש פרסומים בהולנד, שלצערי הרב, כולם הולכים משולל אחרי הפרסומים האלה, מאמצים אותם לחיקם, בלי לבדוק מול המועדון אם יש דברים בגו או לא. מבחינת מכבי חיפה פרד רוטן נשאר, והוא המאמן, ואם הוא יחליט לנצל את סעיף היציאה ברגע האחרון, מה שלדעתי לא יקרה. דורון, אבל אז... כרגע אין מה לבדוק מול המועדון, זה רק לבדוק מול הפרסומים בהולנד, כי מבחינת המועדון, אבל זכותו להודיע, אתה אומר עד סוף החודש שהוא יכול להודיע מתי שהוא אני רוצה. אני לא אמרתי דבר כזה שעד סוף החודש הוא יכול להגיד. זה שמענו אתמול, ניסה. זה מישהו אמר לנו אתמול, שבחוזה של עד סוף החודש הוא יכול להודיע. אז אתמול בכלל פורסם, עם כל הכבוד שהוא היה, אתמול צריך לבוא. יעקב זיו דיווח כאן אתמול. יעקב זיו ראש דסק עולם ספורט אחד מעריב השבוע עלה כאן שידור ואמר שבעיתונות בהולנד מפרסמים שמציעו לו לחזור והוא בקטע הרומנטי ממש שהוא מרגיש מחויבות והוא שוקל לחזור לשם אז לפחות ממה שאנחנו מקבלים ממכבי חיפה ומה שאני גם יודע הוא עובד כבר על העונה הבאה זה משהו פה לא מסתדר חבר'ה באמת צריכה להיות הפצעה מפתה כדי ללכת ולעזוב את מכבי חיפה מאוד שהוא מספיק ג'נטלמן כדי לבוא להגיד למכבי חיפה יש לי הצעה ואני עוזב הוא לא אמר את זה עכשיו הפוך קורה הוא ממשיך לעבוד על תוכניות עם הלך לגבי העונה הבאה מעלים שמות של שחקנים יחד עם הלך ויחד עם מסע ויחד עם ינקלה וכשהתקשרתי ודיברתי עם שחר לפני שבוע וחצי לפני שהוא יצא לחול מה קורה עם הסיפור בגלל הפרסומים הוא אומר לי דורון אני לא צריך להודיע על מאמן שנשאר והוא צודק אבל, דורון לגבי תוכניות של שנה הבאה ניסן ישר מסכים בדרך כלל מה עושים מה יש להגיד המאמן שמתפקד בדרך כלל המאמן שמתפקד מתייעץ כבר לגבי עונה שלאחר מכן גם אם הוא לא ממשיך והיו מקרים כאלה וגם במקרה הזה הוא כנראה צפוי להמשיך אבל יש לו איזשהו חבל הצלה הייתי קורא מבחינתו שכל רגע הוא יכול לממש את זה לא מבין איזה נונשלנטיות יש במכבי חיפה שעדיין לא החתימו חוץ מאתיאן רנן שום שחקן לעונה הבאה שאתה רואה קבוצות כמו באר שבע וביתר ירושלים שהן חזקות מספיק אפילו בשביל להישאר עם הסגלים האלו כבר חושבות על חיזוק לעונה במכבי חיפה עדיין לא החתימה שחקן אחד זה לא בסדר זה... למה אתה הולך יותר מדי רחוק? למה לא תשתמש קודם כל בצעירים שיש לך נטע ומוחמד דוואד בעיקר בית-2 תיתן להם כמה דקות זה ברור, זה בכלל אבל דורון, אין בעיה אתה יודע מה, נניח שלא מחזיקים מהם ולא רוצים אותם בסדר? שזה גם בסדר אז אם רוצים אותם רגע, בואו נצרף את בני סולומון מאלדה ופזור מכבי חיפה, גרין וול אהלן בני, ערב טוב אני מבין שאצלכם חוגגים וממש את ההישארות הזמנית של פרד רוטן אתם לא יודעים איך לחגוג את זה בחוף דד או בחוף אחר לא, אנחנו יודעים שזה... לא יודעים אם זה נכון או לא נכון. רוב הקהל כמובן לא בעד שהוא יישאר, אבל... לא בעד שהוא יישאר? הקהל לא רוצה את פרד רוטן? לא. דורון, מה אתה אומר על זה? טוב, בסדר. קודם כל אני אף פעם לא שופט הקהל. זכותו של הקהל כמובן לחשוב מה שהוא חושב, אבל יש כמובן את הלך שחושב אחרת, ואין כאלה שחושבים אחרת, והם אלה שקובעים. למדנו שבשנים האחרונות לא רצו גם את רוני לוי הקהל, ובסופו של דבר הם כולם מתחרטים על זה. אבל אתם רצו את אתר וראיתם מה קרה. אז לכן עוד פעם, הקהל יכול לחשוב את מה שהוא רוצה שזה בסדר, הוא משלם את מיטב כספו, אבל מכאן, למה שהמועדון חושב, המרחק עצום, ומבחינת המועדון, פרד רוטן, הוא מאמן ראוי שאמור כמובן ליישם את המדיניות של מוחמד הלך. מוחמד הלך הביא אותו, זה המאמן שהוא חיפש לאורך תקופה וכך הוא הצהיר, הוא מצא את המאמן שהוא רוצה, הם צריכים לשלב ידיים ביחד וכמובן נצליח, כי אחרת במחזור הסירי אנחנו נדע בדיוק מה יקרה פה. מה אמרת בני סולומון? אמרתי שהוא נכשל, כאילו באמת קיבל את... גם הלך וגם רוטן נכשלו כאן, שניהם צריכים ללכת הביתה. לא, הלך לא, הלך נכשל. הלך לא קיבל הזדמנות. נכשל? מה הוא אחר בי? גדי, אתה צריך להבין מה המשמעות של תפקיד. די כבר, מה אני לא מבין? מה, ניסן? לא, אבל... מה, לא מבין? לגבי פרד רוטן, אני מסכים איתך. די למכור את הסיפור הזה, לפי דעתי, אפילו... מה הוא עשה כאן? עד כדי רמה כזאת שאיבד את הלגיטימיות לך למכבי חיפה. די להביא את המחגוגה שלך כל ערב. זה לא דמגוגיה. כל ערב אתה עם האג'נדה הזאת. כל ערב אתה עם האג'נדה הזאת. מה ההשפעה של מוחמד הלך אדם במכבי חיפה? נו, אז אם אין לו השפעה, שילך הביתה. בינואר, בניגוד לשנים עברו, החליטו פה לא להביא רכס טעם, וזה בסדר גמור, וזה מצוין שעשו את זה, כי העונה כבר הייתה גמורה. נכון, הוא נכשל עם הצוות המקצועי שהוא הביא לפה, ואני לא, בכוונה אני אומר, צוות מקצועי. זה המאמן שוערים, זה הרוב מס,
וזה פרד רוטש, הוא גם לא הביא חיזוק בזמן. שלדעתי כולם צריכים ללכת הביתה. אבל ניסן, עם כל הכבוד, מי בוחר אותם? או, או, דורון, ככה אני אוהב אותך, דורון. דורון, ג'ורדי, קרוי, דורון, אל תיתן לניסן פה את המערכת ההסברה. כמה מאמנים יחיזו אל תיתן לניסן פה להשתלט פה למערך ההסברה שלו, כן. אבל הייתה הצלחה במכבי תל אביב. הייתה הצלחה, וגם הייתה לא הצלחה. דורון, אל תיתן לו, גיורא גם אתה. לא, לא, ניסן, אני מבין את הרצון שלו, באמת. הראשון שעלה אותו פה. אתה הראשון שאמרת כשבוקה הוא מצוין, הרכש הכי טוב ותראה מה קרה. כן, אני איתך. גדי, אתה מדבר על דמגוגיה, גדי? אתה זוכר שהוא אמר את זה? לא, אני לא אמרתי את זה. אמרת, אבירם אומר שאמרת. ניסן, נעשה סדר עם כל... אבירם מקובל עליך? כן. אבירם, הוא אמר או לא אמר? אבירם, כנס לשידור, אל תתבייש. הוא אמר או לא אמר? מאזינים, ניסן אמר או לא אמר? אני עד עכשיו טוען שמבוקה מצוין למערך של שלושה בלמים. אמר או לא אמר? אבל במכבי חיפה, אפרופו מאמר, אין מי שתרגל שלושה בלמים במכבי חיפה עד היום. אמר או לא אמר? ניסן אמר המון דברים. השאלה על מה אתה מדבר? על מבוקה. על מבוקה, הוא אמר שהוא אחד הזרים הטובים שנחתו פה, אבל מהר מאוד הוא התהפך. אוי, קודם כל, קודם כל. לא, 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 אתה אומר דברים, אני חייב להגן על עצמי. אנחנו נעשה ערב מיוחד. אני לא סקאוטינג של מכבי חיפה. אני לא נוסע לראות את השחקנים. אני לא יכול לקרוא תיאל שחקן אחרי 90 דקות. ובסטקייה הזאת נתיה, נמח הראשי. מבוקה נשאר? מה? הנה, דורון אמר שעדיין לא החליטו. דורון יגיד לנו. אין החלטה. אין? אני רוצה, כן בני, אתה גם תבוא לסטקיית ניסן? לא, אני מסכים עם כל מילה מה שניסן אומר. אני אומר ככה, לגבי מוחמד הלך, צריך לתת לו צ'אנס לבנות את הקבוצה, הוא לא בנה את הקבוצה, אין ספק שעד עכשיו זה כישלון, אוקיי? הבחירות שלו לא... אז אתה מסכים איתי שהוא כישלון? אתה מסכים איתי שהוא כישלון? אמרתי, עד עכשיו הבחירות שלו כישלון, אין מה לעשות. אבל עדיין צריך לתת לו צ'אנס לבנות את הקבוצה? מצד שני... אבל הוא אמר שלא יהיו הרבה חילופים, כלומר... אז מה אם הוא אמר? אל תאמין לזה, אל תאמין לזה. לא, למה לא להאמין לזה? לא להאמין לזה. רגע, רגע. אז זה מה שהוא משקר. לא, שהוא לא רואי קהד ורמי גרשון זה לא קוסטאי שלו, בסדר? אבל אם הוא יודע שיש להם חוזים בזה ב-400 וזה ב-400, לא כל כך פשוט להיפרד מהם. איזה גאוני החוזה שלו. מה לעשות? רגע, מה דורון? אני רוצה להגיד משהו. כן, בני. טוב, אני עושה סדר, תן לבני ונשחרר את דורון, כי הנכד מתחיל לבכות, איך שומע מכבי חיפה מתחיל לבכות. הישראלים היחידים שבאמת ישוחררו זה זנאפי, דמרי, עומרי, בן ארוש, כל היתר נשארים, זאת אומרת, 80% אז אם זה יקרה דורון, מכבי חיפה תהיה בדיוק כמו העונה. אז מה שאני אומר, מה שהיה הוא שיהיה, חייבים להחליף 8 שחקנים, 4 זרים ו-4 ישראלים להביא. בני סולומון, כמה להחליף? 4 זרים ולה אתה לא רחוק מהאמת, נכון? מה, אני מביא כדורגל, עזב אותך, דורון, אני 25, אני 30 שנה בזה. כן. בכל קבוצת כדורגל, חבר'ה, בכל קבוצת כדורגל, אפילו בבאר שבע השנה, ששם לא מדברים על מהפכות ולא מדברים על כלום, החליפו 10 שחקנים. נכון, בדיוק. 11 שחקנים. נו, אז די למכור לו את הלוקשים האלה. אבל דורון, הנכד בוחר שאתה יכול עוד להישאר? לא, אני יכול עוד להישאר. תודיע לי שהוא בוחר, אנחנו שחררים אותך. כן. גם פה יוחלפו 6-7 שחקנים, וזה בסדר, וזה חלק מ-24 שחקנים, זה עדיין לא מהפכה, מה שכן, האם אתה הולך בנקודתית? דורון, עזוב אותי מה-24, מתוך ה-11 שעולים על הדשא, מהממוצע של מה ששיחקו השנה, כמה שחקני הרכב יוחלפו במכבי חיפה? 5. בין 8 ל-10. אז זה לא מספיק, זה לא מספיק. 8 ל-10. זה לא מספיק. בני סולומון, את מי הייתם, את בני סקרמה אתם צריכים להחליף? שחקני הרכב צריך להביא בין 8 ל-10. אני איתך. אני מסכים עם בני סולומון, מכבי חיפה יכולה... אתה מסכים עם כולנו כאלה. לא, יכולה... אתה מסכים איתו, ואיתי, ואיתה, וכולם. מלבד לויטה. נכון, ודיור, אתה מסכים איתו? רקוביצה וסולליך, אין אף אחד מהשחקנים ששחקים היום שראו להיות בהרכב. דיורה, דיורה, אתה... אני... מה אתה מדבר? הוא בונה על רוי קאט. להבדיל... בסדר, אתה אומר את עתיד. להבדיל מההתלהמות פה. אז מה אם הוא בונה עליו? עצור, גיורה, אתה פה מרגיע. להבדיל מההתלהמות, בין אם אתם צודקים ובין אם לא, 80% נשארים. בסדר. אז מה עשינו פה? זה מה שיהיה, ומתוך זה ינסו לייצר עונה טובה. אז אתה בוא לקרוא... זה לא יקרה, גיורה, זה לא יקרה. בני, יהיה טוב בעונה הבאה, אני... מה, אלברמן, עונה הבאה יהיה כזה מירו? מה, אני רוצה להבין כאילו, מה? אליפות. מה רגע, יקרה? בני. כן, דו סנטוס יהיה רמוס? מה, אני רוצה להבין? יש שלבו צעירים? כן. איזה צעירים? איזה? לא נותן אריק בנאטו, הכל יהיה בסדר. נו די, אריק בנאטו יעשה שיקוי סמים בחודתיים. די, נו, באמת. ככה זה, מה, בונים? בדיחה, די, זה בדיחה. בני סלמו, רגע, סיכום של בני דקה. אין צעירים במכבי, לצערי. אלברמן יכול להישאר עם החוזה שלו על הספסל, וכאט הייתי מחלה עושה איתו טריידים עם אוחנה בבאר שבע, כמה שיותר מהר. אני לא מסכים עם כל האוהדים האלה שבאים ואומרים, הוא שם יצליח.
יכול להיות שהוא שם יצליח. שיצליח, שיהיה לו לבריאות, הלוואי. הלוואי שיצליח. הוא לא טוב למכבי חיפה נקודה. נכון. לא נעביר אותו כי נפחד שהוא לא יצליח בביתר או בבאר שבע. זה לא פעם. אבל אני חייב לבוא לפרסומות. אז בני סולומון, דף הפייסבוק, מכבי חיפה, גרין וול. תודה רבה, בני. תודה שאתה איתי, ולא רק עם ניסן כל הזמן. תודה. להתראות. דקה פרסומות, דורון, ומיד חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ואנחנו עושים מהשידור החי, מה קרה ניסן? לא, דיברנו פה על איזשהו, גיורא נותן כמה תשבוכות למכבי חיפה. אתה רוצה להגיד את זה עכשיו? אני יכול להגיד, כן, אני ממה שאני שומע, אנשים במועדון מאוד מרוצים מההתנהלות שנמצאת כרגע, במקצוענות ובגישה וביחס. יופי, בסדר גמור, בסופו של דבר המועדון זה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד, אבל מכבי חיפה זה לא מתנס, בסופו של דבר רק התוצאות מדברות, זה הכל. לא, במתנס זה חשוב, ניהול דבר חשוב, פה צריך תוצאות, תרבות, נוער וספורט, זה חשוב. אבל הדרך הזו כולם מצפים שבסוף תביא את התוצאות. דורון, הם כולם מרוצים, אז בואו, אז תודה רבה, אנחנו עושים את התוכנית כי הכל טוב, נכון? עושר ועושר, שמחה ויושר. כמו שגיורא אומר, באמת הם מרוצים, ואני אגיד לך, כי לאורך כל השנים עברו, המועדון הזה עבר לא מעט טלטלות, וכל טלטלה לא הצליחה, ולכן אומרים, בוא ננסה הפוך, נעשה שקט, נלך ברוח ההולנדית, שבדרך כלל רוח מאוד מאוד רגועה, אנשים מאוד רגועים, אומרים, בוא נלך אם זה יצליח, על הכיף, לא יצליח, חבר'ה, עושים עוד פעם שנה רבה שינוי, אבל שוכחים רק דבר אחד, וזה הדבר העיקרי. לאוהדים כבר לא תהיה סבלנות בעונה הבאה, זאת אומרת שאם כל הזמן דיברנו על 7 שנים רעות, שזה בתוך המסגרת, אז זהו, נגמר. דורון. אף אחד שלא יצא ולא יחשוב שהאוהדים עוד יחכו יותר מהעונה הזאת. דורון, ההודעות שיוצאות לאורך הדרך מהמועדון הם שבשנה הבאה אין עניין של לרוץ לאליפות או להצעיר על זה. יש עניין של... גיורא, גם אצל אלי שלוי לא הצעירו על אליפות איך שהוא הגיע, אבל אתה ראית דרך, תמיד הייתה בנייה. איפה? אלי שלוי, בעונה ראשונה שלו, מי חלם על אליפות? מי חלם על אליפות? אמרו מקום 50 מכבי חיפה, מקום 60. מי נתן להפועל חיפה עכשיו סיכוי להגיע לגמר גביע ולרוץ לאליפות? שהדברים ישתנו, יש סיכוי שהדברים ישתנו בעונה הבאה, בגלל שהורידו את רמת הציפיות. כן, אבל אם יישאר אותו סגל שחקנים כושלים, מי ישלם את המחיר? מי ישלם את המחיר? מי ישלם? דורון, מי ישלם? מי ישלמו את המחיר על הכישלון? מי ישלם? כן. יורה כל כך צודק ומשקף את מה שאמר מוחמד הלך, שהוא יסתפק לפחות ב-5-6, לפחות ב-5-6. אין, הוא ענק מוחמד הלך. אין דבר כך שהוא אימץ איתם את הסלוגן. בשביל לזכות במקום 5-6, לא צריך מנג'ר מאירופה. אני מלווה אותם מקום 5-6 בטלפון, לא צריך מנג'ר מאירופה. גם אני, עצם העובדה, לא צריך. עצם העובדה שהוא אימץ את הסלוגן, מכבי חיפה לא תרד, כבר הוכיח לי שהוא מבין עניין. גדי, אתה גדול אתה. מה? מה זה מבין עניין? מה, אני אומר לך, בשביל זה קבל 500,000 יורו נטו לעונה, תאמין, ואני לא מקבל את זה. אבל אני אמרתי, מכבי חיפה לא תראה, וזה יפה. הוא חכם, והוא בדרכו, יודע לעשות ולבנות איכשהו. מה בדרכו? הוא מערבב אתכם, חבל על הזמן. בני יהודה. הוא מערבב אתכם, עזוב, ניסן קנה זה היום הדובר הבלתי רשמי. למה הדובר בלתי רשמי? אני ראש מערך הסברה. בני יהודה עם תקציב של סושי מגיע לפלייאוף העליון. מכבי חיפה, אם לא יודע עם מה, 100 מיליון שקל, אתה אומרים לי מקום 5-6. אתה מסכים איתי שזה כישלון ענק? בטח שזה כישלון. אז הביתה. אבל מי יצר את הכישלון? כולם. לא מוחמד עלה. כולם. אבל אם הוא ממשיך... כולם, חוץ מיאנקה לשחר, כולם הביתה. בקונספציה הזאת של 80% מהסגל הישראלי שמביא את הכסף,
כולם הביתה, זאת דעתי. אני יודע... הביתה, עם שופל, עם דיניים, חריש עמוק, הביתה. שממשלה נכשלת, הציבור נותן לה... רגע, מיקי שוורץ איתנו על הקו, ידיעות החוב, היה לנו מיקי, ערב טוב. גם ככה חמה אתם עצבנים. לא, אין מדורות בחוץ, אנחנו מדליקים. תדאגו עם ההולנדי, לא חם לו מדי. מה, תראו מה שזה יותר. לא, לא. תדעת איזה כיף לו, מיקי. מיקי, על מה את מדבר? איזה חם, אל ההולנדים, את יודעת איזה כיף פה. כיף להם פה. בחוף הים, בחוף הים. ביפו, נה, תענו, כל היום רואים אותו שם. חיים טוב פה, אבל הם גם עובדים. מי ביפו כל יום? לא, לא אמרנו כל יום, הוא מטייל, או ביפו, או באקו, לא הבנתי עוד בפייל. לא, מוחמד היה ביפו, ביפו. כל הכבוד לו. יש לנו מדינה, יש לנו מדינה יפה, ויש איפה להסתובב ולראות, וזה יפה מאוד שאפשר למצוא זמן לטייל. יש גם מספיק זמן, בדיוק, ולמה שלא ייהנה? אבל הוא גם במקביל חובה לציין עובד, ועובדה הוא הכתים את אריק בן אדום. בסדר גמור. מה אתה אומר, גדי? גאוני. אני רוצה להגיד לך, לקבל חצי... על זה לא הייתי אומרת שהוא עובד, כי זה... חצי מיליון יורו נטו משלחתים את אריק בנאדו? אני מאוד אוהב את אריק... די, נו, מערבב אתכם, אתם לא רואים שהוא מערבב אתכם? בואו, אם הוא לא יביא 4-5 זרים איכותיים... מה אתה קונה את הדבר הזה? איכותיים, הוא נכשל בתפקיד שלו. 4-5 זרים איכותיים. תאמין לי שיעבוד איתו בבוגרים, לא בנוער, זאת דעתי האישית. תגיד, תשים בחבילה הזאת את אתיאן רנן, שזה אחד מאותם זרים שאתה מדבר, שאמורים לשדרג את המועדון. אז אני, אתיאן רנן, הוא לא ישדרג את המועדון. הוא יכול להיות שחקן סגל, אולי כזר שישי. אם מכבי חיפה לא תחליף את שער הזרים, ולא תישאר עם 80% מהישראלים, אני אומר לך שהעונה הבאה תהיה אפילו יותר קשה מהעונה, כי לא בכל עונה יש לך אשקלון ואקו, לא בכל עונה. אז אני אחדש לך שמי שאמור ככל הנראה להיות הזר השישי זה דו סנטוס, מה שאומר שאתיאן רנן אמור להיות בלם ראשון. אז אם סנטוס נשאר כזר שישי, אתיאן רנן בלם, איפה התפקיד של חפשי? רק להוסיף בקבוצה שיכולה לעלות ליגה. חפשי בלם שני, לצידו של אתיאן רנן. וגרשון מה יהיה בספסל? גרשון יהיה, כן, אז מה, ילחם על מקומו, מה קרה? הפועל חדרה עולה ליגה, אם דיברת על אשקלון ועכו. 500 אלף יורו נטו לעונה ילחם על מקומו. תבין, אתה לא יכול להצליח. אז לא נשאר כסף להחתים את התותחים. סלוגן חדש, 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 זה מה שתגיד. רגע, אבל יש לי פה איזושהי הודעה שאני יותר רוצה להעלות את איציק קלפי מוואן. יש איזו התפתחות, אני חייב להבין משהו קורה שם. מה קרה בבאר שבע? לא יודע, איזושהי התפתחות, אני... מיקי, רציתי רק עדכון שלך מה קורה עם סכנין? דורון, תישאר איתנו? תשמע, סכנין מוציאה מכתב לראש הממשלה. מר ביבי נתניהו ומבקשת לחזור בו מהודעתו ולפרסם הודעת תיקון, מה שנקרא, להודעה שהוא מהר להוציא, ובוא נהיה כנים ואמיתיים. ההודעה הזאת הייתה כנראה בשלוף. אני לא יודעת מה היום. אין על ביבי, אנחנו... הוא בטח התייעץ עם ויינרוט והם יקבלו החלטה עכשיו. הוא לחוץ מאוד מזה מהמכתב הזה, הוא לחוץ מאוד. אני מקווה, אני בין... השאלה אם הוא באמת הוציא אותה, בשמו. צריכים להיות פרים ממה שהיה, צריך להיות פרים עם הילד. אני לא הייתי שם, אני אמרתי מהתחלה, אני לא יודע מה היה. אנחנו לא היינו, אנחנו לא יודע מה היה. חבר'ה, מבדיקה שעשינו... אבל אני חייב, מיקי שוורץ, זאת אומרת, אני אריב איתך מחר, אני מתנצל. יאללה, בכיף. אנחנו חייבים לצאת לדקה... אם אין מדורה, תחמם אתה. תכף, יש פה משהו סביב, משהו עם בוזגלו, באר שבע, מכבי חיפה. תכף נבדוק כאן איזשהו פוסט שמלא יעקב בוזגלו. תעלה, תעלה, תציקף, זה מעניין, נו. אוה, סיפור. באר שבע רוצים אותו עוד פעם? לא, לא, סיפור. אתה רוצה שיער איתנו דור או שאתה רץ לנכד? לא, מעניין אותי לדעת. אז תכף נשמע, דקה, לב, אנחנו מיד. אוה, זה סיפור חזק. מיד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, אנחנו בשידור חי בספורט ברשת. זה אפשרי, הוא עונה לך? אנחנו תכף נראה, תכף אנחנו מנסים להשיג אותו. רק יש פה איזשהו פוסט של יעקב בוזגלו, מנהל, לא יודע, משהו פה לא כך ברור לי. דורון, מי מממן את כל הטיפול הזה? זה מכבי חיפה, נכון? כן,
ראשית, כן, מכבי חיפה עוזרים המון. מה, עוזרים המון, מה? לגמרי, וצריך לזכור שמכבי חיפה לא צריכים כרגע למהר עם מאור בוזגלו, אני מביא שולר, יש לחץ מהצד שלו לפחות, והם צודקים, סך הכל הוא נמצא עכשיו בלי פרנסה, צריך לזכור את זה טוב טוב, והם רוצים לדעת מה הכיוון, צריך לזכור שמבחינתם הם חושבים שהוא כן יהיה מוכן למחנה אימונים כבר כמובן של מכבי חיפה בקיץ הקרוב, ובסדר, יש לחץ, זה טבעי, לכן אנחנו שומעים אגה ודה, וזה בסדר, אבל מבחינת מכבי חיפה, הם לוקחים את הזמן שלהם, הם לא צריכים לרוץ לשום מקום, הם יודעים טוב מאוד שבסופו של דבר מאור רצוי פה, אבל כמובן יהיו לא מעט התנאיות בהסכם עם וכאשר, בפגישה הראשונה לא יצא השן לבן, פגישה השנייה טרם נקבעה, ולכן כל הלחץ צריך לזכור שיאנקל'ה שחר כבר שבוע שני בחול, ואין זמן כרגע להיפגש, ובזה, אני אומר עוד פעם, אני כל פעם חוזר, שאני, לא, שוכל לי כל פה כל מיני פוסטים שאני לא רוצה להקריא אותם, שכביכול מיוחסים ליעקב בוזגלו, אני לא יודע אם הם נכונים, אם זה לא משהו, זה ולכן אני זה, פייק ניוז, בדיוק, כן. אני לא רוצה להקריא אותם. שמה, זה... שמה אני אגיד שלא, לך את זה נכון. שלא אחר כך תצטרך... לא, בדיוק, אני לא רוצה להקריא אותם, אני לא אגיד את זה בשידור. אז אל תקריא, אם זה לא בשמו של יעקב, אם זה לא בשמו של יעקב. אני לא יודע, אני רואה שכתוב פה תמונה, אבל אני לא בטוח שזה הוא, ולכן אני לא רוצה להקריא אותה. יעקב בוזגלו אמר... אני זהיר, אני חושב ש... אמר פה בשידור שמכבי חיפה מימנה את הניתוח של מאור בוזגלו, אז אם יש פוסט... וגם הודה למכבי חיפה על זה. בדיוק, וגם הודה... כן, אבל מתחיל להיות לחץ ברור, משהו פה נראה לי שונה, ולכן אני מעדיף לא לעסוק בזה, שיש מכבי חיפה נהגו מאוד יפה, כך אני חושב. וגם בוזגלו אמר את זה בעצמו, לכן הפוסט הזה שעלה... גם האור אמר את זה בעצמו, לא רק... כן, נראה לי פה פתאום משהו מוזר ו... מה זה פוסט שלו? אני רוצה להיכנס לראות את זה. אז אני אשלח לך את זה עכשיו תוך כדי שידור, אני שולח לך את זה דורון בשידור חי. הנה דורון, ואני לא מכירי אותו, כי יש לי תוכל שזה לא הוא. אני חושב... הנה, רגע, בשידור חי, הנה, שלחתי לך דורון... כמה זמן? מה, הנה, רגע, אני בשידור. זה עוד לא היה פה. רגע. זה אצלך. דורון, הנה, זה אצלך. תעשה רגע כשנראה בכחול שזה אצלך. רגע, אני רוצה להסתכל שנייה. כן, תסתכל רגע, עוד סיום רגע. דורון בודק את זה כרגע תוך כדי הזה. עוד סיום מתנגן. אבירם, עוד סיום. בוא נראה, אם דורון רוצה... נכון, דורון? זה נראה מוזר. ראית? זה נראה לי די מוזר. לא, הייתי צריך להעלות את יעקב כדי שיגיב על זה. בדיוק, נראה לי די מוזר הסיפור הזה. עכשיו, היה פה אתמול. יש לך למחר כבר. לכבד גם את מאור, ואני מקווה... בדיוק, אני לא יודע. לכן אני זהיר פה, ואני לא בטוח שבכלל יעקב כתב את זה. אז בוא נראה, אפשר להעלות אותו, יעקב, אני חושב, ובוא נשלח לו את זה בוואטסאפ, תשלח לו את זה בוואטסאפ ישירות, תגיד כן אתה או לא אתה, אני חושב שיעקב מספיק כן כדי להגיד את האמת. אבל התוכנית הסתיימה. שמור את זה למחר. מחר. גדי, אפשר להעריך אותה, גדי. עד עכשיו אצל אופיר אביאל, תבדוק את זה. אני בשבע עולה, אבל ניסן אגב מקבל מספיק כסף בשביל להעריך את התוכנית, אז אין שום בעיה. גדול, גדול, גדול. חבר'ה, שיהיה לנו רק בריאות. תודה, דורון, לך, תודה רבה, חג שמח, ואנחנו מסיימים. ותיזהרו מהמדורות. אין מדורות, הם לא לעשות מדורות, עזוב, זה לא מתאים. טוב מאוד. תודה רבה, ערב טוב, דורון. תודה רבה לך, גיורא אנטמן. תודה לכם. ניסן, יש לך איזה משהו? לגבי מה? אתה עושה סטייקים ערב במדורת לגבומר? גם. מי עולה היום לגמר? ברצלונה, ברצלונה, סליחה, ליברפול. ליברפול, מה, ברור. אני נדמה לי שרומא מסוגלת לעשות את זה. אם אני אמרתי ליברפול, רומא עולה, לא? נדמה לי שרומא כבר עשתה את זה נגד ברצלונה. עשתה את זה נגד ברצלונה. נראה לי שגם היום. וואה, לך לווינר. אם אתה מצליח, זה יחס מטורף. רגע, קיבלתי הודעה שנייה, רגע, רגע. זה אומרים שזה... אני לא יודע. זה לא נראה לי... תראה, הנה, התכתבות שם עם יעקב בוזגלו, אני לא רוצה להקריא את זה, מחר אני אתעסק בזה. ערב טוב, לשמע מחר, בשעה 17:00, בספורט ברשת, איציק אהרונוביץ' וניסן קניאס יהיו איתי כאן.